בוקר טוב, רוני. היום אני מציע לך, תעשה מה שבא לך. רוני, צדיק, אל תקשיב לו. תעשה איזה מעשה טוב. אולי תעזור לעזרא, השכן למטה עם הקניות, אתה יודע שהוא צריך. תעזור לו, למה לא? נו, קצת. עזב אותי. רובנו תופסים שאני בנוי מיצר טוב שמשקף את הצד העדין והמנומס שלי, ויצר רע שבו מתבטא הצד היותר אימפולסיבי והבהמי שלי. השאיפה שלי תמיד היא להיות כמה שיותר בגרסה הטובה והעדינה שלי. אבל תחשבו על זה רגע, בגישה הזאת, מי תמיד נשאר במרכז הסיפור? בין אם אני בוחר להיות פרא אדם שמונע רק מהיצרים שלי, ובין אם אני בוחר להיות אדם סופר מוסרי וישר, אני עדיין רק עסוק בלבטא את האישיות שלי. פשוט מנסה להיות אני, אבל משודרג. באה החסידות ואומרת, עזבו אתכם מיצרים ורצונות, יש בתוכנו שתי ישויות נפרדות לחלוטין. יש בי נפש בהמית שלא חייבת להיות רעה, היא יכולה להיות הכי הומנית ותרבותית. מה רע בזה? מה הבעיה? הבעיה היא שהמטרה שלי להביא את האישיות שלי בלבד לידי ביטוי. באופן מובנה התחושה הזו מסתירה את מציאות הבורא ומנכיחה רק אותי. לעומתה יש את הנפש האלוקית שבי, שהיא בכלל לא חלק מאישיותי, אבל היא מאפשרת לי לפתוח חלון דרכו הקדוש ברוך הוא יכול להאיר ולהתגלות בעולם. זה כבר משנה את כל חוקי המשחק. אני צריך לשאול את עצמי לא איזה צד הצלחתי לבטא, את הצד העדין יותר או את הצד הבהמי, אלא לשאול את עצמי לפני כל מעשה, מי הולך לקבל פה ביטוי? אני או הקדוש ברוך הוא? בסדר, נבטא את הקדוש ברוך הוא, מה? בוקר טוב, רוני. היום אני מציע לך, תעשה מה שבא לך. רוני, צדיק, אל תקשיב לו. תעשה איזה מעשה טוב. אולי תעזור לעזרא, השכן למטה עם הקניות, אתה יודע שהוא צריך. תעזור לו, למה לא? נו, קצת. עזב אותי. רובנו תופסים שאני בנוי מיצר טוב שמשקף את הצד העדין והמנומס שלי, ויצר רע שבו מתבטא הצד היותר אימפולסיבי והבהמי שלי. השאיפה שלי תמיד היא להיות כמה שיותר בגרסה הטובה והעדינה שלי. אבל תחשבו על זה רגע, בגישה הזאת, מי תמיד נשאר במרכז הסיפור? בין אם אני בוחר להיות פרא אדם שמונע רק מהיצרים שלי, ובין אם אני בוחר להיות אדם סופר מוסרי וישר, אני עדיין רק עסוק בלבטא את האישיות שלי. פשוט מנסה להיות אני, אבל משודרג. באה החסידות ואומרת, עזבו אתכם מיצרים ורצונות, יש בתוכנו שתי ישויות נפרדות לחלוטין. יש בי נפש בהמית שלא חייבת להיות רעה, היא יכולה להיות הכי הומנית ותרבותית. מה רע בזה? מה הבעיה? הבעיה היא שהמטרה שלי להביא את האישיות שלי בלבד